למה שאני משפחת אתה? אנחנו משפחה קטנה. אמרה, אני מתנצל שהרתי, אך שאני שובר לי את השעון המעורר, אך שאני כל דבר שהוא נוגע מקלקל. נוגע בטלוויזיה, מקלקל אותה. נוגע במצלמה, מקלקל אותה. נוגע בפלאפון, מקלקל אותו. איך קוראים לו? תקרה. אמרה, נו, במה עושים היום? עוד פעם שירים שעממים. לא. היום אנחנו כותבים שיר על בית ספר ביחד עם מורה דובה. מתי שעצמם? אני אומרת משפט,